יאללה, ארי. קטן הזה בקורקינט. בוא, ארי. עוד. כן. אמא! בוא לפה, בוא. אתה נוגע בנמלה האש. אבל די להיצמד אליו. אני משה לא היה כמשה. מוסה. בוקר טוב אהובים שלי, אנחנו עכשיו ברייזרים. יש לנו מסלול שאנחנו עוברים דרך הבניאס. במידה ואני אצליח לצלם לכם משהו, כמו שאנחנו נהיה ממש מאובקים. אז אני אוהבת אתכם, יום מקסים. זה לא עכשיו. وعلى اخواتي ابويا انا نحبه ديما